יותר מדי אנשים מסתכלים. בוא נלך להשיג לבוסם רציני עכשיו. כן? קליזו. כן, ספני, מה קורה? תגיד לי אתה, שמעתי שאתה עוקץ אותנו בוולוגים. יש מצב שגם אתם עוקצים אותנו, אבל אני לא צופה בוולוגים שלכם. וואלה. שירלי. ליאל. קליזו. ספני. במשימה רומא, את מי אתה העדפת? אותי או את שירלי? ברור שאת שירלי. יואו! אני אהבתי את ליאל, כאלה אתם עוקבים משירלי באותו זמן. נראה לי קצת נעלבתי עכשיו. תקופת רומא, זה כמו טיול שנתי שלא יצאתי אליו. גם בגדנה ורק אני כזה הבית עם אישור הורים, אין לי כסף, מה אני אעשה? גל סוף סוף רוכש את האופנוע שלו. מה שלא יודע שעקצנו אותו. והכסף ש... כסף מסוים. אתה רוצה שאלה או תמורת האופנוע? תבוא אחר באינסטגרם, מבינו את האופנוע הזה בחינם, מה? לא, לא, לא! תראו את מה, אני רכשתי? בום! זאת שעזרתי לו עם האופנוע וזה, תראה, הוא קנה לי סיגרים, ומצית שהיא בצורת קליה. מה זה סיגרים אתכם פה לאחרונה? אתה מביא לו רביולי, הוא מביא לך סיגרים. אני חייב להראות לכם, אני בשוק. לידור הביא הבוקר, רביולי, רק לגל. מה, אנחנו לא בני אדם, תגיד לי? אתם צריכים לאכול בריא, הוא לא אכפת לי. שמעת חלי? אני אוכל בריא. וכאילו גל, כאילו, מביא מתנות ללידור, כאילו, הוא לא מודע לזה שלידור גמור אצלנו. אתה יכול להפוך בשנייה לגמור. אתה יום אחד יכול לקום בום, אתה גמור. יש חבל דק מאוד בין חבר ממש טוב לגמור אצלנו. טוב, אנחנו בדרכנו לפגישה במשרדי סרוטונים. הולכת להיות פגישה מעניינת. יש איזה דגשים לקראת הפגישה, לידור? להתנהג כמו בני אדם שפויים. בני אדם שפויים, כן. לא לעשות בושות, באמת, מתן. כמובן. בוא נדפוק את המוח! רגע, אתה יכול להראות לנו את הדמות של ליאל? יואו, גדול. זה הדמות השנייה שלה, היה לה דמות ראשונה. וואו. לא, זה דומה לה דווקא. למי זה לליאל? קצת נראית פה יותר טוב מהמציאות. איזה מנופה. מתן, איך הולך עם הדיאטה? הולך טוב, אתה יודע, בינתיים עליתי 4 קילו. אני מלשין לחלי ממן. זהו, זה סופי? כן. מזל טוב! לשפוך לו על האופנוע האורד, זה עושה מזל טוב. אופנוע חדש כבר הולך לזה. ככה אימא שלי תמיד עושה. אתה עוד בבית, לא שאתה קונה אופנוע. ככה אימא שלי תמיד עשתה לו, לא? תגיד, לא עושה תאונה עם האופנוע ממש אחרי זה? למה? מחר אני אהיה בכביש מהיר, אני אדפוק באקסיט, תקע פתיתים בתוך הברקס ואני אמות. מה אתה עושה? מה אתה עושה? זה עושה מזל טוב, זה אורד, נקבע לכם. למה? כי אנחנו לא מאמינים למתקשר הזה. זה גם אורז מלא, אז זה מלא מזל. אה, סגור. טוב, מה, נכין אורז? תאכול, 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 תאכול! טוב, טוב! יאללה! אתה צריך ללכת לפצות אותו עכשיו, לידור! יש לך כישרון נוסף, צריך לנצל את זה, לידור! יואו, אחי! אולי נרשים ככה בחורות. תאכול, תאכול, גל, תאכול! חדור מטרה! יש לנו את זה. אוקיי, אוקיי! פאו! פתיתי שלג! פאו! חליפת סנטה סקסית לסער! תותחי קונפטי בצורה של שמפניה! אתה בטוח שזה לא יין? דברים של לידור בחר! דברים של לידור בחר! דברים של לידור בחר! בום! כובעי סנטה! לקישוטים של העץ, אחי! או ייכנסו מתנות! רק חסר לנו מתנות ואנחנו מסודרים. רק... בדיוק. עכשיו בוא נאסוף את הכל בחזרה. מה קורה חברים? אז ככה, ביום שני הקרוב אנחנו רוצים להרים כאן בווילה מסיבה מטורפת לכבוד השנה החדשה. לכבוד הסילבסטר, לכבוד הנוביגוד, זה לא משנה, זו סיבה למסיבה והולך להיות פה משוגע. עכשיו, במסיבה אנחנו רוצים להריח צופה או צופה שיבואו לכאן לחגוג איתנו את המסיבה, אבל יש קאץ'. א', הם צריכים להיות מעל 18. מעל גיל 18. וכמובן, הכי חשוב, איזה כישרון פסיכי. אנחנו מדברים על רקדנית מטורפת, קוסם, אמן חושים, נגן חלילית פסיכי. תחשבו על זה, תעופו בדמיון. בדיוק. אם יש לכם איזה כישרון, אתם מוזמנים לשלוח לי הודעה באינסטגרם, שר קליזוזו, כי שר קליזו תפוס. ולהגיד לנו מה אתם יודעים לעשות. אנחנו רוצים לבנות משהו ביחד, יחד איתכם. אז אם אתם מעל 18 ויש לכם איזה כישרון מגניב שאתם רוצים להראות, אני אשמח לשמוע, תשלחו לי הודעה ואנחנו נבנה משהו ביחד. נצלם את זה לבלוג ונחגוג כמובן את השנה החדשה. שאלה אותנה כלי רבקה, תודה רבה שאת צופה, תירשמו כמנו, תפעילו את הפעמון ותעקבו אחריי גם באינסטגרם, ואנחנו ניפגש בבלוג הבא חברים. לאהבתכם.